חברים יקרים, שמי אלכס דורובסקי ואני הטכנולוג הישראלי של תחום מחשוב אישי בדל ישראל. היום נדבר על תחנת העבודה הקטנה ביותר שלנו. התחנה היחידה בשוק עם אופטימיזציה מבוססת על בינה מלאכותית, כולל כרטיס גרפי של NVIDIA, מעבדי זיון, חדשים ביותר של חברת אינטל, ותוכנת... קאט. נעים מאוד אלכס, אני אורי, מומחה לווירליות, מומחה אנבוקסינג ומופתל זמנית, ואני באתי לפה כדי לתת לך כמה טיפים על איך להפוך את הסרטון הזה לווירלי. דבר ראשון, מה הכי חשוב במכירות? מחויבות למוצר. נעשה לך קעקוע של דל. זה קצת כואב, אבל עד הברית זה יעבור. לא! כל הכבוד אלכס, עברת את המבחן הראשון. אתה יכול להמשיך. תודה. כאמור, תחנת העבודה הקומפקטית החזקה ביותר בשוק עם אינטליגנציה מלאכותית שמאיצה את ביצועי חומרה בכ-12% עם התאמה אישית לכל אחד. הגודל שלה הוא מאוד במיוחד. הוא יכול להזכיר לכם את תחנת העבודה 7080 שלנו. אם אתם מכירים את האופטיפלקס בגודל מיקרו, אתם בהחלט תמצאו את מקומכם יחד עם התחנה החדשה שמכילה הרבה יותר חומרה משהכרתם בסדרת הנייחים שלנו. אלכס, טיפ ממני, לא להפסיק לחייך, לא להפסיק, אתה אפילו תטבל את זה בהומור. אתה יודע איך מתכנת נרדם בלילה? סופר קבצים. אתה קהל טוב, תבוא גם מחר. כמו שאתם רואים, שני המחשבים יחסית באותו גודל. כאן האופטיפלקס 7080, המחשב הנייח בתצורת מיקרו הכי קטן שלנו, שהיה עד כה הכי קטן בשוק, וכרגע יש לנו גם תחנת עבודה נייחת, מחשב הדגם Precision 3240, הרבה יותר חזק, הרבה יותר מתקדם. אם כך נתמקד ב-Precision, גודלו הקומפקטי של ה-Precision 3240 לא הרבה יותר גדול מהאביזרים שנמצאים בבית של כל אחד ואחת מכם. אם אנחנו נשווה אותו לאטב כביסה, לשלט של המזגן, אתם תראו שהם יחסית באותו גודל, כאשר רוחב המחשב הוא כ-7 סנטימטר וגובהו כ-20 בסך הכל. כאמור מדובר בתחנת העבודה הקומפקטית והחזקה ביותר בשוק, עם AI מובנה, המאיץ את ביצועי החומרה בכ-12% עם התאמה אישית לכל אחד לפי התוכנות שמותקנות לכל משתמש. ככה שהתוכנה הזאת והאינטליגנציה הפנימית בונה פרופיל של כל תוכנה לחומרה, והמחשב בעצם עובד הרבה יותר מהיר. אז כאמור, מדובר בתחנה מאוד אינטליגנטית. אינטליגנטית. תגידי, גם רגישה ומצחיקה, כי אני רוצה להביא אותה לאמא. מבחינת חומרה, בתחנת העבודה יש לנו מפרט מאוד חזק. מעבדי i9 וזיון של חברת אינטל בתדר מאוד מאוד גבוה של 5.2 גיגה הרץ. זיכרונות ECC מתקני שגיאות, Error Correcting Code, 64 גיגה זיכרון RAM, נפח אחסון עד 6 טראבייט, דיסקי SSD מהירים מסוג PCIe NVMe ובסדרת Precision קלאס 50, מאוד מהיר ומאוד אמין. בדיסקים יש לנו תמיכה במערך RAID 0 או 1, כרטיס רשת במהירות 2.5 גיגביט, חיבורי Thunderbolt וגולת הכותרת, כרטיס מסך עוצמתי NVIDIA Quadro RTX 3000. תחנת העבודה נועדה למגוון מקצוענים העוסקים במחקר ופיתוח בתחומי המדע, אנרגיה, גיאוגרפיה, רפואה, הנדסה ועורכי מדיה, צלמים, עורכי וידאו למיניהם. מה עם גיאולוגים? אנתרופולוגים? גסטרונטולוגים? ביולוגים ימים? בהחלט. תחנת העבודה, ה-Precision 3240, לא רק מבטיחה, היא גם מקיימת בכך שהוסמכה על ידי מגוון יצרניות התוכנות בהם משתמשים המקצוענים. מומלץ לרכוש פילטר אוויר הנצמד לתחנה ומאפשר לה לשרוד בסביבות מאתגרות על ידי הרחקת האבק מהחומרה, ואני רוצה להדגים, פילטר נצמד באמצעות 4 גומיות בצדדים, קל לחיבור, קל להסרה ושומר על החומרה בפנים מכניסת אבק, מה שמונע מכם צורך בתחזוקה מתמדת, כי הרכיבים תמיד יהיו נקיים ויעבדו בצורה מושלמת. אלכס, זה אחלה פילטר, אבל היום יש פילטרים הרבה יותר ויראליים. בוא נראה לך כמה פילטרים מהאינסטגרם. בוא ננסה אותם. לתחנת העבודה אפשרויות עיגון מגוונות. אפשר לשים אותה על השולחן. אפשר להצמיד אותה מתחת לשולחן. אפשר להצמיד אותה על הקיר ומאחורי המסך. המידות של המכשיר הן כאמור מאוד קטנות ומאפשרות לשים אותו כמעט בכל מקום. למכשיר פתיחה ותחזוקה קלה וללא כלים, שדרוג הרכיבים מתאפשר וקל באופן עצמאי ומיידי בהתאם לצורך.
מבחינת העבודה של ה-IT עם המחשב היא מאוד קלה. הפתיחה והתחזוקה נעשות ללא כלים, שדרוג הרכיבים קל ונעשה באופן עצמאי, ומיידית בהתאם לצורך. כך שאם יש איזשהו רכיב שצריך לשדרג, או עובד שרוצה להחליף רכיב או צריך להעביר לו דיסק, זה יעשה מיידית ללא משיכת זמן מיותרת. בדגם קיים עוגן נעילה אחורי, כך שאפשר לשים כאן מנעול ובעצם לנעול את הפתיחה של המחשב לצורך אבטחה. כמו כן, יש כלוב לחסימת גישה אל הרכיבים הפנימיים שמתחבר כאן מאחורה, מה שמונע גניבה של הרכיבים ושל האביזרים והציוד ההיקפי המחובר למחשב. כל זה מאפשר לנו שימוש והכנה של סביבה מאובטחת ועבודה עם המחשב באתרים רגישים. כידוע לכל איש IT, סדרת המחשבים העסקיים של דל, Latitude, Precision ו-Optiplex, כולן מכילות תמיכה בחבילת הניהול העסקית של דל, דל Client Command Suite, שמאפשרת לנהל את המחשב לא רק בדרגת מערכת הפעלה, אלא גם בדרגת ה-BIOS והלוח האם, מה שמאפשר להחליף סיסמאות BIOS, לקבוע הגדרות וכו'. קיימת גם תמיכה ב-SCCM של מייקרוסופט. למעשה, אם מורידים את הפלאגינים מהאתר, אפשר לבצע את אותן פעולות דרך ה-SCCM. כמו כן, ניתן לבצע את אותן פעולות של הניהול עד רמת ה-BIOS כאמור, גם בתוכנת הניהול Workspace ONE של חברת VMware, שהיא חברת הבת המקסימה שלנו. מקסימה? היא פנויה? יש מצב שהיא תזרום איתך. לפחות היא. אפרופו דייטים, אלכס, ספר לנו איזה יציאות יש במכשיר. מכיוון שכבר דיברנו על פילטר האוויר, אז אנחנו נדבר על המכשיר עצמו. מדובר בכפתור הפעלה, חיבור לאוזניות, headset, יציאה של סאונד, חיבור של USB-C מהיר, חיבור של USB-A, ומאחורה אנחנו נראה את כל התכלס, כאשר הדגם מגיע עם שתי יציאות DisplayPort, 4 חיבורי USB, כאשר כולם USB 3 ומעלה במהירות של 10 גיגה, חיבור רשת, חיבור אופציונלי בעת מעמד הקנייה בלבד לרשת אלחוטית אנטנות, חיבור אופציונלי שכאן תוכלו לחבר או USB-C או HDMI או VGA לתמיכה לאחור במסכים יותר ותיקים. וכאן גולת הכותרת, ואם תשימו לב, קודם שמנו את האופטיפלקס 7080, כאן המכשיר טיפה יותר רחב ממנו, מכיוון שהוא יכול להכיל כרטיס מסך חיצוני חזק ביותר, NVIDIA Quadro RTX 3000 שיושב פה בצידו הימני. כאן לפניכם עוד כרטיס אופציונלי שמוסיף יציאות וכניסות של Thunderbolt, מה שמאפשר חיבור מהיר ביותר במהירות של 40 גיגביט לשנייה, וחיבור למערכי אחסון מהירים, מה שמאפשר לכם לעבוד עם המחשב הזה כמו למקצוענים אמיתיים. המחשב מצויד ברגליות גומי שמאפשרות להעמיד אותו או להפעילו בשכיבה. אלכס, זה מדהים, אבל בוא נתקדם. סגרו לי הפעלה לכיתה ג' 3. אגב, הפעלה. המחשב מבוסס מערכת הפעלה Windows 10 Pro. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. כאן, אלכס ואורי. אלכס, אתה יודע איך סרטון אנבוקסינג מוצלח מסתיים? איך? בדיוק כמו שמסתיים סרט מוצלח. אתה צודק. אני חושב שבשלב הזה הצופים שלנו יודעים הרבה יותר מדי.